ערב טוב נשים יקרות, בואו נברך בסייעתא דשמיא שיתגלה משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. שלנו זכות לקדם פני משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. שבעזרת השם לנו זכות לראות ולשמוע את אליהו הנביא, אליהו תשבי, אליהו גלעדי, במהרה משיח בדוד אליהו הנביא זכור לטוב. שנזכה בעזרת השם לראות בבניין בית המקדש השישי במהרה בימינו אמן. שנזכה לעלות לארץ ישראל כנפי נשרים ויהיה לנו חלק ונחלה בארץ ישראל. ונזכה ויתקיים בנו מזכות הנרות של חנוכה ואהבת לך כמוך אני השם. בעזרת השם. חג חנוכה שמח לכולם בסייעתא דשמיא, חג אורים שמח. אני רוצה בסייעתא, אנחנו נמצאים בפרשת מקץ, אני רוצה לומר שהשיעור והתהילים שקראנו היום זה לרפואת שלמה של כל עם ישראל, ביניהם לסלין סוליקה חיה בת סימי ולרבקה בת רחל ומיכל נחמה בת מזל וגם לאלעד בן משה ולכל החולים והחלות בתוך כל עם ישראל. כל השיעור לילו נשמת נמטולה הלוי בן רחמים הלוי וניסים ישעיהו בן יצחק הלוי עליהם השלום תהי נשמתם צרורה בצרור החיים ולזכות הרב אהרון לייב שטיימן בן גיטל פייגה זכר צדיק לברכה זכותו תגן עלינו. עכשיו בנות יקרות, הפרשה של השבת הזאת זה שבת מקץ, ואתם יודעים ששבת הזאת היא שבת מברכים חודש טבת בסייעתא דשמיא. תזכירו לי בסוף לעבור על ה... מתי ראש חודש? כן, יום שני בלילה, כן. שני, שלישי ורביעי, כלומר זאת אומרת יום שני בלילה ו... כן, שיומיים ראש חודש. תזכירו לי בסוף, אני אביא לכם את הראש חודש, אבל בואו נתחיל. פרשת מקץ, והיא... תמיד פרשת מקץ, קוראים אותה בתוך חנוכה. נכון? והיא מקץ שנתיים ימים. איך זה קשור לחנוכה? אז אומרים חז"ל שנתיים, זה ראשי תיבות של שמאל, נרות, תדליק, וימין, מזוזה. נכון יפה? זה שנתיים. זה ראשי תיבות, שין של שמאל, נון, נרות, תף, תדליק, ימין, מזוזה. אתם רואים? זה שנתיים. זאת אומרת, תמיד שפרשת מקץ נקראת בסייעתא דשמיא בתוך בתוך חנוכה, ואני רוצה לומר לכם שהקדוש ברוך הוא זיכה אותי גם לתת שיעורים על פרשת מקץ, אז תיכנסו לרבנית ארז.com או ל-toro-anytime.com או ליוטיוב, ושם נמצאים שיעורים על פרשת מקץ. אנחנו עכשיו נעבור לחנוכה. חנוכה, איזה מצוות אנחנו עושים? יש לנו שתי מצוות. אחת זה הדלקת נרות, והשני זה הלל והודעה, והלל, כל הלל אומרים אותו. הלל והודעה. אז בנות יקרות, מאיפה מגיעות המצוות האלה? אז אנחנו חוזרים בחזרה לבראשית. תראו איך הכל מתגלגל מבראשית, מה שעשו אבותינו סימן לבנים. וכתוב בפרשת בראשית פרשת נוח, כתוב בחומש בראשית פרשת נוח, וירא חם אבי כנען את ערוות אביו, ויגד לשני אחיו, שזה שם ויפת, בחוץ. ויגד לשני אחיו בחוץ. אתם זוכרים שנוח נכנס לתיבה עם הבנים שלו, שלושה בנים היו לו, שם נוח ושם חם ויפת, שלושה בנים, אתם זוכרים? ואחר כך יצאו מהטבעה, ונוח, אנחנו דיברנו על זה, שדיברנו על אלכוהול, כשעשה קרם, לעברנו שיעור שלם על זה, עשה קרם, ובא השטן להיות שותף לנוח לקרם, ולקח כבש וחתך ושפך את הדם של הכבש לבפנים, ולקח קוף ושפך את הדם של הקוף לבפנים, ולקח חריגה ושפך את הדם של האריה בפנים, על האדמה, שהאדמה תספוג את זה, ולקח חזיר ושפך את הדם של החזיר בפנים. ואז, אתם זוכרים, זה ארבעה שלבים שאדם עובר כשהוא מתחיל להשתכר. נשים יקרות, בהתחלה הוא רך כמו כבש, ואחר כך הוא גיבור כמו אריה, פתאום יש לו אומץ לדבר, ופותח את הפה ומדבר, אחר כך הוא כמו קוף, כי הוא קופץ ממקום למקום, מדבר עם כולם, ואחר כך הוא לא עלינו כמו חזיר, כי הוא מתחיל להקיב, הוא מתרפש בתוך, לעשות את הצרכים שלו, הכל בתוך, כי זה כמו חזיר. אז בנות יקרות, אחרי שהוא לקח ושתה בעצמו נוח, כי רצה לעשות את הקרב של עם ישראל, כי הוא ידע שמנו יצא עם ישראל, וזה באמת נכון, כי מנוח, מהבן שלו שם, זה יוצא אברהם אבינו, נשים יקרות. אז אנחנו רואים שבא חם ורואה את ערוות אביו, הוא רואה אותו שם בתוך האוהל, ואומר, אבא שלי עוד רוצה להביא עוד ילדים? היו קין והבל רק שניים. קם קין והרג את הבל, אז יהיה עוד אחד להתחלק איתנו בעולם, אז יש אומרים שסירס את אבא שלו, יש אומרים שעשה בו מעשה סדום, אז נשים יקרות, וזה היה נכד, לא הבן,
זה הנכד שלו שנכנס ועשה, ואמר לאבא, ואבא בא ואמר לאחים. אז בא חם, נכנס, בא חם ואמר לשני האחים שלו, ויער חם, קודם מראה בעין, שאסור לו לראות את ערוות אביו. מי אמר לו? בא כנען, בא ואמר לו, תסתכלו, ויער. כלומר, קודם כל הוא פגם בראייה. הוא קורא. אז בא חם, אבי כנען, ראה ויער חם, אבי כנען את ערוות אביו, ויגד, אחר כך אמר בפה, ויגד לשני אחיו. תסתכלו, בנות יקרות. אנחנו רואים שהוא פגם בראייה ובדיבור. כי הוא אמר, דיבר. מה עשו שני אחים? ויקח שם ויפת, ויקח, לא כתוב ויקחו שם ויפת, ויקח מלשון יחיד. זאת אומרת שהם היו אחים טובים, מחוברים, שבעת אחים גם יחד. אז הם נחשבו כאחד. ויקח שם, קודם שם לקח, ויפת שהצטרף אליו, ויקח שם ויפת, את השמלה, לקחו את הכיסוי של אבא שלהם, ויחסו את ערוות אביהם, אבל איך הם כיסו אותו? הם באו ככה, לא הסתכלו עליו, ואז חיסו אותו בצורה כזאת, מהגב הם באו אליו, שלא הסתכלו עליו, על מנת שלא הסתכלו. יפת, מי זה יפת? כתוב בחומש בראשית, בני יפת, אתם רואים? בני יפת, גומר, מגוג, לעתיד לבוא, גוג ומגוג, מדי, שאנחנו עברנו את גלות פרס, מדי ויוון. למה זכו מדי ויוון, נשים יקרות, להיות מושלים על כמעט כל העולם? בגלל יפת, בגלל אבא שלהם יפת, שהלך ולא ראה את ערוות אבי, והתחבר לשם, ולקחו את הגלימה שלו, ושם, באו אחורה ושמו בלי להסתכל על ערוות אביהם. בגלל שאת זה הם עשו, הם זכו מדי ויפת וגוג שעתיד לקום לו עלינו על עם ישראל, כל אלה זכו בזכות אבא שלהם, בזכות יפת, אבי אבותם הם זכו, תראו מה זה זכות, זאת אומרת אם אתם עושות זכויות ושומרות על הפה ולא דונות אף אחד, איזה זכות יש אחר כך לילדים שלכם, שתמיד יהיה להם חן וחסד בין אלוקים ואדם, למה? כי אתם חיפשתם חן וחסד בין אלוקים ואדם לאנשים אחרים. הזכות של האבא והאימא, שזה השורש, בזכות זה זכה יוון, זכתה מלכות יוון, למשול כמעט כל העולם. ותסתכלו נשים יקרות, מה אנחנו עושים? אנחנו אומרים בנרות הללו, כשאנחנו מדליקים את הנרות של החנוכיה, הנרות הללו קודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד. למה רק מסתכלים על הנרות לתקן את הפגם של הראייה? שפגם חם, ממש לתקן את הפגם, שזה מבראשית, אחרי שמחק הקדוש ברוך הוא את היקום, הביא מבול לעולם, לתקן את הפגם של הראייה, אנחנו צריכים רק להסתכל על הנרות. למה? כי בנרות גנוז, האור הגנוז שהיה מבראשית, 36 שעות לאדם הראשון. האדם הראשון היה 12 שעות בערב שבת, ועוד כל שבת 24 שעות, ביחד 36 שעות למד וב, כמו למד וב צדיקים. אומר הזוהר הקדוש, למד וב צדיקים צריכים להיות בארץ ישראל, ולמד וב צדיקים בחוץ לארץ, ביחד 72 צדיקים כנגד 72 שמות של הקדוש ברוך הוא, ואז העולם קיים. ומתי המצב הוא אידיאלי? כשכל ה-72 בארץ ישראל, בסייעת הדשמיה. עכשיו בנות יקרות, שורש אומרים חזל, שורש כל התורה, זה קדושת העיניים והפה, זה השורש של כל התורה. קדושת העיניים והפה זה השורש של כל התורה של עם ישראל. למה? כי העין זה הראי של הנשמה. זה עין. היא הראי של הנשמה. כי קודם העין רואה ואז מתחילים לחשוב בתוך הראש. העין קודם תופס את זה, את המראה, תופס את זה כמו וידאו העין. היא תופס את המראה, מכניסה למחשב. ואז מה? במחשב יש תאים. פותחים את התא, מכניסים את התמונה לפה, מצלמה. סוגרים, יש מצלמה. אבל תאים כמו במחשב, שיש זיכרון. זה נכנס לתוך, לכן צריך להסתכל רק על דברים טובים, בכדי שלא לנו בעיניים, זיכרונות במוח, דברים לא טובים שלא נדע. אז תסתכלו, עין זה 70, בגימטריה, י' זה 10, נון זה 50, כמה זה ביחד? 130. 10 פעמים המידות של הקדוש ברוך הוא, נכון? אבל עוד עין זה עוד 130, ביחד זה 260. י' כ' ו' כ' 26 כפול 10, השם י' כ' ו' כ' שם החסד של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אדם שפוגם בעין שלו, שלא נדע, פוגם בשם של הקדוש ברוך הוא, י' כ' ו' כ'. כי העין היא כנגד שם השם, זה עין של, מה בעצם רוצה להגיד לנו הקדוש ברוך הוא? שתמיד נסתכל בעין של חסד על אנשים.
שלא נסתכל בדינים ונשפוט ונדון אנשים, ולא נקפיד על אף אחד, כי במידה שאדם מודד מודדים לו, אם אנחנו מקפידים על מי של... הקדוש ברוך הוא מקפיד עלינו. ואז מה קורה? יש לנו בעיות בבית ועם הילדים, ואין שלום בית, ויש עניינים, הכל. לפעמים אני אומרת, אנשים לא רואים מה הם עושים. אנחנו לא בודקים את עצמנו. בא לנו משהו, סימן שעשינו משהו שקשור לזה. מה שאנחנו עושים בחוץ לאחרים, הקדוש ברוך הוא מחזיר לנו כל כך יפה בתוך הבית. זה מידה כנגד מידה, ככה עובד העולם. לכן יפת, שלא יסתכל על אבא שלו, ובא ושם את זה עם שם אחורה, בלי להסתכל על רבת אביו, זכה שממנו יוצאים מלאכים של כמעט כל העולם שולטים. תתארו לכם איזה זכות, וזה מיפת. ופה היוונים, זה כמר, זה דורות עוד אחרי זה. למה? כי כתוב נוצר חסד לאלפים. אנחנו בשביל זה מדליקים את הנורות ומכוונים, אומר ריזל בנחל. נוצר חסד לאלבנים, לאלפים, סליחה. נוצר חסד לאלפים, ראשי תיבות נון חת למד, בנות יקרות. כי הקדוש ברוך הוא זוכר לאלפי דורות. את החסד שעשינו. נשים יקרות, זה אנחנו רואים, זה עין, שתי עיניים, זה 260 כנגד השם י' ק' ו' ק'. ואז אנחנו רואים מי תיקן את הראייה בשביל עם ישראל, ואת הדיבור. משה רבינו, זכותו תגן עלינו, אנחנו הולכים לפרשת שמות, וכתוב, ויסתר משה פניו, כי ירא מהביט אל האלוקים. אנחנו רואים את הסנה בוער, ולא הוא קל, ולא קורה לו כלום. עכשיו מבין משה רבנו שזה קדושה יש שם, כי זה לא ייתכן שהוא יבער ולא יסתרף. אז מה עושה? הוא לא מסתכל בנות יקרות בעין על השכינה איפה שהיא מופיעה. ואז הוא מתקן את הראייה של העיניים, הכנה למכבים, הכנה לחנוכה בנות יקרות, זה הכל הכנה לחנוכה. וכתוב במסכת ברכות דף זין, כי בשכר, כי לא ירא, כי ירא מהביט אל האלוקים, זכה משה לתמונת השם יביט. בגלל שהוא לא הסתכל, הקדוש ברוך הוא נתן לו לראות את השכינה. תמונת השם יביט, הסתכלו. תראו כמה זה יפה. אחר כך כתוב, ויאמר משה אל השם בי אדוני, לא איש דברים אנוכי, בגלל שהיה ענב וצבוע עקב הנרבה עירת השם, אמר, הקדוש ברוך אתה רוצה לשלוח אותי משיח לעם ישראל, אבל אני לא איש דברים, אני מגמגם, אני לא איש דברים שאני יכול לדבר וישמעו לי, אמר, לא איש דברים אנוכי, כת אומרת מסכת ברכות, ובזכות זה זכה להיות איש דברים, ולמסור את התורה בדיבור לכל ישראל, כי כתוב, אלה הדברים, בחומש דברים, נשים יקרות, אשר דיבר משה אל כל בני ישראל, אל כל בני ישראל. אז משה רבינו עשה הכנה לתיקון, גם של הראייה, וגם תיקון של הפה. ולכן איך אנחנו יודעים שזה באמת משה רבינו עשה את הכנה לעם ישראל? כי תסתכלו בנות יקרות, בית פעמים עין, נכון? כי יש שתי עיניים, ועוד פה, תסתכלו, פי זה 80 ואי זה 5, נכון? זה 85. 85 ועוד 260, כמה זה? 345, שזה משה. מם זה 40, שין זה 300, והי זה 5. 345. זה משה רבינו, שתיקן את שתי העיניים ותיקן את הפה, תסתכלו. משה רבינו. משה רבי, לכן מה אנחנו עושים? איך אנחנו בעצם מתקנים את זה בחנוכה? אנחנו מדליקים את נרות חנוכה, אבל אנחנו בפירוש אומרים, הנרות הללו קודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד. ואז מה אנחנו עושות? יושבות ליד הנרות וקורות תהילים ומברכות את כל עם ישראל, ומסיימים באנה בכוח, אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ומברכות את כל עם ישראל. ואז איך אנחנו עושים הלל והודעה, אומרים את כל ההלל השלם כל יום של חנוכה, בכדי להודות ולהלל ולשבח את השם של הקדוש ברוך הוא. וכמובן גם כשאנחנו יושבות ליד הנרות, אנחנו אומרים תודה רבה לשם יתברך על כל מה שנתן לנו, על הדברים הטובים ואלה שאנחנו נראים לנו לא טובים. הכל טוב, בנות יקרות. אז אנחנו רואים שבאנו לתקן בחנוכה את הראייה ואת הדיבור. הראייה מתבטא בנרות, זה ראייה. והדיבור, בנות יקרות, זה הלל והודעה. עכשיו נשים יקרות, אנחנו הולכים, אנחנו דיברנו על זה, אנחנו מדברים כל הזמן על צדקה, ואני רוצה להראות לכם איך שזה קשור לחנוכה. כתוב במסכת בבא בתרא, דף י', גדולה צדקה שמקרבת את הגאולה. איך היא באמת מקרבת את הגאולה, בנות יקרות? תסתכלו. איך באמת זה מקרב?
לבריאות. אז כתוב במסכת שבת חף ב', נר חנוכה מצווה להניחה בטפח הסמוכה לפתח. ואיך המונח לך, איפה נשים אותה? אז אומר רב אחא מימין, ורב שמואל משמאל. רב אחא אומר, נשים את זה בחוץ, מחלוקת. אומר נשים, רב אחא אומר, נשים אותה מימין, ורב שמואל אומר משמאל. ומה ההלכה? הלכה משמאל, כדי שתהיה נר חנוכה משמאל ומזוזה מימין, כמו שנתיים. שנתיים כמו שאמרנו, שין זה שנתיים אמרנו, שאנחנו צריכים להדליק נר של חנוכה, שמאל נר תדליק וימין מזוזה. זאת אומרת, אם זה הפתח של הבית, וכאן הוא מופיע בימין, כשאנחנו נכנסים, מפה נכנסים לבית, זה המזוזה כאן שנמצאת בפתח, אז מצד שמאל אנחנו שמים ככה את החנוכיה. מצד שמאל, זה ימין. ימין מזוזה. עולה יד החלום. נשים מקרות, ושמאל חנוכיה. עכשיו תסתכלו, איך מקרבים את הגאולה? ימין מזוזה, ראשי תיבות י' מ', נכון? י' מ'. שמאל חנוכיה, הראשי תיבות שין מם. מה זה יוד מם ושין מם? משיח. אתם רואים? משיח. אבל תגידו לי, אבל... אז כן, סליחה. שין חט. אתם תאמרו לי, אבל היוד מם והשין חט הם לא ביחד, הם מופרדות. זה מצד שמאל וזה מצד ימין. אבל בנות יקרות, כשבא אני, תסתכלו, כתוב במגן אברהם, אור החיים, סימן תפריש עין, כתוב כך, נוהגין הנערים העניים לסובב בחנוכה על הפתחים. כשבא אדם לבקש צדקה בחנוכה, אז הוא עומד פה בפתח. בא האיש לתת לו צדקה, נכון? הוא כבר לבוש גם ציצית, יש עליו מצוות ציצית, ארבע כנפות, אבל הוא בא לתת לו צדקה, אז מה הוא עושה? ברגע שהוא עשה ובא לתת לו צדקה, הוא משלים את שם השם יוד קי וו קי, כמו שאמרנו מהאריזל, כי המטבע שהוא נותן זה היוד של הקדוש ברוך הוא, היד שהוא פותח, חמש אצבעות, זה כנגד בגימטריה חמש, אז חמש האות ה' הראשונה של הקדוש ברוך הוא, ואחר כך הוו של הזוהה, ואות ה' של המקבל, החמש אצבעות שלו, משלים יוד קי וו קי, שם השם, פה הוא משלים את שם השם, בזה שהוא נותן, אבל ברגע שהוא עשה את זה וקרב לבבות, יהודי ליהודי, הוא קירב את היוד, את היוד מם לשין חט, והנה זה משיח. אתם רואים? הוא קרב את זה, ואז זה משיח. מה זה משיח? עוד הפעם, כמו שאמרנו, משיח זה שמאל, שמאל חנוכיה, וימין מזוזה. איך רואים את משיח? בסביבון. אומר רבי נחמן מברסלב, זכותו תגן עלינו. למה מסובבים את הסביבון? הקדוש ברוך הוא מסובב את הסביבונות של כל אחד מאיתנו. מה כתוב על הסביבון? נס גדול היה פה בישראל, ונס גדול היה שם, נכון? נמחוק את זה רגע כאן. עכשיו תסתכלו, נון זה 50, ג' זה 3, ד' זה 4, לא, נס גדול היה. היה, כן. אני מסתכלת, אני אומרת, לא יכול להיות, משהו לא בסדר. נס גדול, זה 5, פי זה 80, ושין זה 300. בואו נסתכל. 50 ועוד 3 ועוד 5 זה 58, נכון? ועוד פי, שזה 80, 58 ועוד 80, 138. עכשיו בואו נלך לשני, נס גדול היה שם. אז יש לנו 58 ועוד 300, 358. 358 זה משיח, ו-138 זה צמח, שזה גם משיח, זה שם שני של כן. צדיק זה 90, מם זה 40, וחד זה 8, כמה זה ביחד? 138. משיח, מם זה 40, שין 300, יוד 10, וחד זה 8, 358. זאת אומרת, גם הסביבון, ככל שאנחנו מתקרבים יותר לקדוש ברוך הוא, ומנקים את עצמנו בן אדם לחברו, אנחנו מקרבים את משיח, ממש מקרבים, לכן תסתכלו, גדולה צדקה שמקרבת את הגאולה. מה זה גאולה? גאולה זה גאל וו קי, נכון? כתוב בפרשת בשלח, נשים יקרות, כי יד על כסייה, מלחמה להשם בעמלק מדור דור. כל עוד העמלק נמצא, לפני שהקדוש ברוך הוא משמיד את כולם, בסייעתא דשמיא, במהרה בימינו אמן, אז כל עוד עמלק נמצא,
השם של הקדוש ברוך הוא לא שלם. איך משלימים אותו? משלימים אותו ברגע שאנחנו נתנו צדקה לעני וקירבנו אותיות יוד מם לשין חט, קירבנו משיח והשלמנו שם השם. כך אנחנו מקבלים את הגמש גאל ובקג, מקרבים את הגאולה, עד כדי כך. כי בעצם העשייה קירבנו את הגאולה. אז בנות יקרות, אנחנו מסתכלות עכשיו, אני יכולה למחוק? אז אנחנו מסתכלות, במה אנחנו משתמשות, מה אנחנו בעצם באים לחגוג עכשיו. אתם יודעים שיש מגילת אנטיוכוס? כמו שיש חמש מגילות שהן כלולות בתנך, כן, יש גם מגילת אנטיוכוס, והיא לא כלולה בתנך. למה קוראה אנטיוכוס? על שם אנטיוכוס שאז שלט ביוון והביא את הגזרות אל עם ישראל. אז אני רוצה להראות לכם, בנות יקרות, שיש לנו את המילה יוון. מה זה יוון? יוון זה נוי. כי היוונים הביאו תרבות הלניסטית שהייתה דבוקה בנוי. עד היום זה ככה. שהחיצוניות היא חשובה. תסתכלו עלינו כמה אנשים הופכים להיות אנורקסים, כי חשוב לראות רזה. תסתכלו על אנשים, תראו מה קורה בחוץ. כמה חשוב לנו להיות כל הזמן יפות בחוץ, בבית כמו סמרטוט, בחוץ יפות, למרות שכל כבודה בת מלך פנימה, שכל היופי של אישה צריך להיות לבעלה בתוך הבית ולא בחוץ לגברים אחרים. וכשהאישה יוצאת החוצה, צריך להיות אפילו של על פי שולחן ארוך. לשים של על עצמה שלא תהיה בולטת בקרב הגברים, שלא יראו את הגוף שלה כשהיא נמצאת בחוץ. עד כדי כך, זה לפי שולחן ארוך. בנות יקרות, אז יוון זה נוי. אמרנו צמח, נכון? צמח זה שם של משיח, נכון? כן. אז איך אנחנו מבטלים, נשים יקרות, את יוון? על ידי שאנחנו מוסיפים ליוון את הצדיק, כי באחרית הימים עוד צדיק, אתם זוכרים שיש מנצפח? נכון? ועברנו על זה פעם, ועוד צדיק היא בגאולה האחרונה, כי זה שם של צמח. אנחנו אומרים זה שלוש פעמים ביום בתפילת 18. אז הצדיק מצטרפת ליוון, ומה אנחנו מקבלים? ציון. ציון. ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. אתם רואים את הצדקה שאנחנו עושים? כי לצדק מצטרף ההי, ואז הופך להיות צדקה. ואז הקדוש ברוך הוא מציל אותנו בצדקה שאנחנו עושים. ובמילים האלה בסייעת הדשמיה נתתי רק נגיעה, בלי נדר נמשיך ביום ראשון. במילים האלה אני רוצה לברך אותנו שבעזרת השם, הקדוש ברוך הוא, את האור של חנוכה יאיר בליבות כל עם ישראל. ובכל העולם כולו, למה חנוכיה בחוץ? להאיר את החושך בחוץ. את החושך שיש לו בחוץ, את הבלבול שיש בחוץ. אז בסייעת הדשמיה שהקדוש ברוך הוא יאיר לנו את האור מבפנים לבחוץ בעזרת השם. ושהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יזכה אותנו לקדם שבני משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. שיזכה אותנו בסייעתא דשמיא הקדוש ברוך הוא גם לשמוע ולקדם את אליהו הנביא זכור לטוב. לעולם ייפרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד ורבים הלכה כרבים. אמן. יישר כוח.